תראו, אני לא בא לשכנע אתכם בכלום. בואו נעשה סדר. אני רציתי להגיד לכם משהו בהתחלה ושכחתי, אז נעשה סדר עכשיו. טוב? אנחנו נעשה סדר בזה שאני אספר לכם סיפור קצר. תשמעו, היה איזה אחד שנתקע על אי בודד. הוא הגיע לאי בודד ונתקע שם, לבד, והוא איכשהו צריך לשרוד שם. תפס איזה פעם בכמה ימים דג וסידר לעצמו כזה מחסה, ולא יודע איך שהוא צריך לשרוד. אחרי כמה שבועות וחודשים ושנים, כבר ממש בנה שם בית כזה. והוא עדיין קיווה שיחלצו אותו. ביום אחד הוא רואה שהגיעה ספינה, כזה עוברת ליד האי. אז הוא מתחיל לעשות מדורה וזה, שישימו לב, והם שמים לב, ואז הם מתקרבים אליו. ושולחים כזה סירה קטנה אליו. ואז הם מגיעים אליו, והם בטוחים שמה, איך הוא יגיב? שהוא יקפוץ משמחה ויעלה ישר על הסירה שלהם, נכון? אז הם אומרים לו, בוא, באנו לקחת אותך. אז הוא אומר, לאן הולכים? לא לפה, הולכים למקום, ליבשה, לאיפה שיש עוד אנשים, בוא. שיש אוכל, יש מקרר, ובוא. אז הוא אומר להם, רגע, ואיפה אני אשן היום? ויש שם מים חמים? כי גם פה אין לי מים חמים, אין שם מים חמים. הוא שואל אותם מלא שאלות, והוא בעצם אומר להם, במילים אחרות, תשכנעו אותי לצאת מהאי, מהכלא שנהיה לו. אני לא באתי לשכנע אתכם לצאת מהכלא, זה אם כבר יותר קרוב להפוך. אני לא באתי לשכנע את המיינד שלכם לוותר על הפחד. אני יודע שאתם לא רוצים לוותר עליו, אני יודע שאתם בטוחים שפחד זה דבר טוב והוא מגן עליכם. אני מכיר את השקר הזה, חוויתי אותו 43 שנה. אני חווה אותו מולי עם כל קבוצה, עם כל בן אדם. זה עושה רצון מאוד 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 גדול באמת לעזוב את ההאחזות בפחד ובספק ופשוט לשחרר ולהיות חופשייה. המתנה שקיבלתי היום זה קודם כל להאט את הקצב של החיים, להאט את הזרם של המחשבות ולהחזיר את עצמי לכאן. וכאן מרגיש לי שזה בסדר. כאילו, זה לא הפקת קסמים, אבל זה בסדר וזה יותר טוב מהרעש ומהזרם. אז זה רק על קצה המזלג, בקצה הקרחון, אבל מרגיש לי שזה מקום פשוט, לכאורה להיות בו, אבל גם אמיתי להיות בו, כי אין דבר אחר. כל השאר זה דמיון. אז תודה על היום הזה. וואו, היה מדהים ברמה יוצאת דופן. קודם כל אני באתי בעקבות הפודקאסטים שנחשפתי אליהם, והבנתי שיש פה משהו מעבר לכל דבר שלמדתי בחיים, כדי להכיר את עצמי ולחוות הרגשה הרבה יותר טובה בחיים, בכל תחום. היה כיף, היה עוצמתי, היה מרגש. זה ריטריט שיצרנו, שכמו שהעברנו אותו היום וחווינו, זה פעם ראשונה. אולי גם פעם אחרונה. אנחנו לא יודעים, וזה היה מאוד מרגש לראות את כל האנשים שבאו מכל הארץ, ואפילו מישהי שהגיע מחול, מארצות הברית, במיוחד לריטריט הזה.
אני חושב שהם הבינו היום כמה דברים, או הבינו יותר לעומק כמה דברים וחוו גם, והם יוצאים מפה קצת שונים, עלו על איזשהו גל, כמו גולש, וימשיכו על הגל הזה לבד או בעזרתנו. אני מזמין את כולם לבחור בחיים, לוותר על הפחד, לוותר על השליטה, ולבוא ולעשות עם עצמם את התהליכים הכי עוצמתיים שאפשר, או בעזרתנו או לבד. תחליטו, רק אל תבזבזו את החיים על לדאוג ולפחד.